איך הגעתי לכאן? מה אתם עושים פה? זה הזמן לשאלות ותשובות! הוריי! בואו נתחיל בשאלות. תעשי ערוץ בלוגים. אוקיי, זה לא כל כך שאלה, אבל בסדר, אם אתם רוצים, אין לי בעיה. רק שנייה, רק תנו לי לארוז את הדברים ואני כבר אדבר איתכם. חזרתי. אני לא ארוץ ולוגים, כי אחרת זה באמת היה נראה ככה. אז עכשיו אני פשוט מנקה את המועדון. ועכשיו אני יורדת ממשמרת, ואני חוזרת חזרה למגורים, הולכת לישון. אז אני חוסכת מכם את השעמום, זה הכל. אבל אם אתם בכל זאת מעוניינים, יש לי סנאפצ'אט, וזה משם, הסרטונים האלה. כמובן שהם לא כולם נראים ככה, מן הסתם. כן. יש לך חבר? כן, אבל לפעמים הוא לא יודע שאני חברה שלו. הנה דוגמה. היי בוב, מה העניינים? מה קרה? אתה בבית? יופי, אני באה. הכל בסדר? מה? הכל בסדר? כן, מה, מי זה? זאת ליל. איזה ליל? ברוב? הלו. מתי היום הולדת שלך? You stupid. You stupid. What's 9 plus 10? You stupid. ליולי. מה התפקיד שלך בצה"ל? אני תצפיתנית. תחשבו על זה רגע. אתם צופים בי, ואז אני צופה בכם? לא, אוקיי, לא משנה. מה הפחד הכי גדול שלך? מדרגות. אם הייתי יכולה לבחור גיל, איזה גיל היית בוחרת? בגיל 120. ככה ביום הולדת שלי אני רוצה לראות אותם מנסים לאחל לי להגיע עד גיל 120. את עושה סרטון? לא. האם השאלה הזאת תהיה בסרטון? לא. את חושבת שאנחנו מוזרים? כן. אבל מוזרים זה הקול החדש. אז זה בסדר. זה טוב. איזה כוח על היית בוחרת? אולי משהו יעיל בחיי היומיום שלנו, משהו כמו לדעת מה טוב עליי, בלי למדוד אותו. אבל מי אמר שאין לי כוחות על? את מי היית משאירה באי בודד? את מיה או את סשה? את דונלד טראמפ. בבית קולנוע, איזה משענת ליד היא שלך? שתיהן. למה אין לך סרטונים עם אחותך? יש לי את זה למי שמעוניין. אם זה לא מספיק, אז רגע, שנייה. מיה! חכי רגע. אני צריכה את זה רק לסרטון. בסדר? שנייה. טוב. אוקיי, זה נראה לי מספיק. זה יהיה סבבה לצופים. תודה. ביי. אם הייתי יכולה לבחור בין לאכול פיצה לכל החיים או המבורגר לכל החיים, מה היית בוחרת? שאלה קשה. פיצה. עם תוספת המבורגר מעל. למה את שונאת מיטות קומתיים? את רואה מתים המהלכים? בטח, סדרה מדהימה. לא אכלתי בגללה שבוע והורדתי 5 קילו. את מאמינה בחדי קרן? כן. לין! מה זה סשה? זאת סשה. משולש. מה משולש? מה זה משולש? מה את רוצה לעשות אחרי הצבא? מה? יש חיים מחוץ לצבא? לא ידעתי. את חד קרן, נכון? שיט, הם גילו את זהותי האמיתית.
לא. תודה רבה על כל השאלות שנשאלו, אני מצטערת אם לא עניתי על כולם. היו הרבה ולא רציתי לעשות סרטון ארוך מדי. וזהו! אז אם אהבתם את השאלות ותשובות, תנו לי לייק וסאבסקרייב לערוץ. תלחצו על הפעמון, ממש ליד הסאבסקרייב, כדי שכל פעם שאני מעלה סרטון זה יטריע לכם. וככה תוכלו לראות אותו, כן? כן. גוד. והפי קריסמס והפי נאביגוד וכל הדברים שאתם חוגגים. ואני מאחלת לכם כמובן שנה טובה ורק הצלחה בשנה הבאה, ואני מקווה שיהיה לנו שנה הרבה יותר טובה מ-2016. כולנו מאחלים לזה. וכמובן, ניפגש בסרטון הבא.